קדוש! ראית את זגורי? אם אתה רואה אותו, לא, הוא עצבן אותי. אם אתה רואה אותו, תגיד לו שאני טרה אחריו. הוא כבר יבין, נדבר איתך אחרי זה, בסדר? לא, הוא עצבן אותי. מאיר, ממצל, גילי! סחי, מה קרה? אתה נראה כאילו ריסקוע עליך בננה. באמת? כולך צהוב, מה למה? התחלתי לעסוק ברכילי. רכילות, צהור, וואלה. למה דווקא רכילות? האמת, בהתחלה רציתי אסטרולוגיה. למה לא נתנו? לא היה לי מזל. קיבלתי תיאור רכילות במקוממן. וואלה. וואלה, יפה, יפה, אבל למה שאני חושב על זה, לא כל כך מתאים לך, אני לא חושב שתשרוד בזה, אתה לא הטיפוס הלכלכן, זה לא... מה, אתה מטיל פיקפו? מה, אתה אוהב את זה? אתה רוצה לעשות את זה? מי, אני אומר לך, אני הולך לחשוף הכל על בשכונה, הכל. אני הולך להגיד מי אמר למי באלו נסיבות ובאלו מסיבות. אני הולך לשחוט פרות קדושות ללא נקיפות מצפון. וואלה, נשמע מבטיח, יש לך כבר איזה ריחול מעניין משהו? כן, כן, קבל איזה ריחול פיקנטי שרשמתי. וואלה, יא פנקס, אתה מסודר. וואלה. ראש המועצה נצפה כשהוא נכנס למכוניתו. אתה חושב שזה יותר מדי? אני לא רוצה לפגוע. זה פחות מדי ולא מספיק פוגע. אתה צריך יותר פלפל, יותר כסה. להיות שנון במחלוקת. במכולת של משה ביום רביעי נגמר החלב כבר ב-10 בבוקר. אין כבר, אתה אומר על זה, תלך על משהו כזה. במכולת של משה ביום רביעי נגמר החלב כבר ב-10 בבוקר. משה, מה עם עוד אספקה? אתה מבין? תכניס אותו ככה, אתה עוקץ אותו, אתה עוקץ אותו, אתה מבין? ככה הוא נעקץ, הוא נעקץ. זה שנון, צילש. תביא אותה, אני מחפה עניינים. הבנתי את העיקרון. בבריכה השכונתית שני ילדים עברו את המים הרדודים. ילדים, מה עם עוד אספקה? זה לא, אתה בוחר נושאים לא טובים. תכף תכתוב לי שציפורים עפו מעל המתנסת. מי זה מעניין? זה לא מעניין ציפורים? כן. אתה צריך משהו בומבסטי, משהו כזה מפולפל. למה למשל לא כתבת על זה שזה יפה? שאשתו של דוד הירקן עזבה אותו. לא ידעתי. למה היא עזבה אותו? היא גילתה שהייתה לו מאהבת 16 שנה. 16 שנה הייתה לו אותה מאהבת? איזה נאמן. וזה יש פלפל, אתה רואה? זה... פלפל, הבנתי. בוא נסגור, יא אחוש שלי, בוא חיפשתי אותך. בוא לפה, בוא לפה. תדע לך, אני כועס עליך סופר, אני אומר לך, תיזהר. אני אביא אותך לפוקוס של רפי גינת. בוא לפה, תיזהר, אני אומר לך. אל תסתובב עם אחותי, לא בשבילך, ילדה טובה, אתה מקלקל אותה. אני אביא לך בובום בין הגבות, אעשה לך פה מגדל בבל. תיזהר, אני אומר לך. זהר, ילדה טובה, יאללה, לך, אני חס עליך, לך. אחות של מאיר כבר לא בתולה. מה זה, אתה לא מתבייש? מה אתה עושה? למה? אתה צודק, וואלה. אחות של מאיר, מה עם עוד אספקה? מה שמטריף לי את הווריד של האלימות זה שמלחכים על המשפחה שלי, תמחוק את זה. תמחוק את זה מהר, תמחוק את זה. בסדר, אל תצביע. מי שמצביע משפיע, תמחוק את זה, אני אומר לך, אני לא אוהב את זה. תירגע. אל תרגיע אותי, אני מתעצבן עוד יותר, אני אקלוש לך ריס ריס ולא אתן לך להביע משאלה. תמחוק את זה, אני אומר לך. תמחוק את זה, תמחוק. מחוק, הנה, מחוק. תירגע, גבר, תירגע. בסדר, כבוד המשפחה, אתה צריך להבין, תביא חיבוק, אני סולח לך. נסלח על הכל, תביא חיבוק. אני אוהב אותך. אני חולה עליך, גבר. סוג חדש בשכונה, צחי ומאיר נתפסו בתנוחה אינטימית. וואי!